נושא ההרצאה, שאם מתחילת החיים משהו לא עובד ולא נבנה, זה יפגע גם במנגנון החיסוני, בייחוד שיש בפסיכולוגיה הגדרה שהיא ממש דומה ל... אנחנו רואים שה-OH, אנרגיית ההגנה, לא יודעת אם כולם פה מרפואה סינית, אני לא יודעת מי האנשים, היא זורמת מתחת לאור, באזורים השטחיים, כאילו במעטפת, היא שומרת על הגוף מפני דברים מבחוץ, כמו מזגי אוויר, רוח, חום מדי, קור מדי, וגם לגבי דברים של רגשות, זאת אומרת, מהפנים ומהחוץ, והיא יוצרת איזושהי מעטפת. וגם בפסיכולוגיה יש מודע כזה, הגדרה כזאת של אני אור, ממש בשם הזה, יש אפילו פה ספר שאחר כך אני אקריא לכם קטע שנקרא אני אור, שהוא המעטפת שהוא נבנה בראשית החיים, הסכמה הזאת, והיא חשובה כמנגנון לשמור על החיים שלה. כשתינוקות הם יצורים חסרי ישע, הם נולדים, הם לא יודעים כלום, אין להם מילים, אין להם ייצוגים מנטליים בראש. הם לא יודעים מה, שום מושג. החוויות שלהם הראשוניות הן חוויות חושיות. אני רעב, אני צמא, קר לי, אני צריך פיפי, לא טוב לי, כן טוב לי, חוויות, הכל דרך חוויה גופנית. התינוק פוגש אימא, שגם אימא היא חסרת ישע בעצם בהתחלה. אם זה תינוק ראשון, בוודאי, אנחנו לא, אנחנו יודעים בתיאוריה, זה לא אותו דבר כשאנחנו נפגשים. גם אם יש לה 10 ילדים, כל ילד הוא עולם ומלואו. וההתאמה היא פה, זה לא דבר שאנחנו לוקחים ספר ולומדים חוקים ועושים ככה, עושים ככה. אנחנו מדברים על איזושהי התאמה ספציפית בין הילד הזה והמטפל הזה, האימא הזו. אז לשניהם זה התנסות חדשה. עכשיו, הילד בוכה, אמא באה, נותנת לו לאכול, מחליפה אותו. בפסיכולוגיה אנחנו מדברים שבראשית החיים, אנחנו בכלל מדברים על יחידת אין תינוק. אנחנו אומרים אין תינוק בלי אמא, אין אמא בלי תינוק. זה בהתחלה יחידה אחת, אין הפרדה. התינוק מבחינתו, אני רעב, אני רוצה לאכול, השד או הבקבוק נכנסים לי לפה, והוא בטוח שזה הוא. איזה משהו אומניפוטנטי כזה, הוא היה צריך וזה הגיע או לא הגיע, לוקח זמן עד שנעשה את ההפרדה בין אמא ותינוק. אז בהתחלה כל דבר שהוא חווה, הוא רוצה שהדברים הנעימים יבואו, האוכל יבוא, החום יבוא, היורש מהחיתולים יבוא ושהדברים הרעים ילכו. אם יש חוויות שאמא באמת מביאה, מרגישה אותו, אנחנו מדברים על אמא שהיא אמפתית, שהיא באופן טלפתי בדיוק מרגישה מה שהוא מרגיש והיא יודעת בדיוק מה הוא צריך. אז יהיה לו בזיכרון שלו הצטברו דברים של חוויות טובות, העולם הוא טוב, אני רעב, אני מקבל אוכל, כל דבר מגיע והדברים הרעים הולכים. אם הוא לא מקבל את זה, אז הוא נכנס לחרדה, הוא עוד לא יודע שום דבר, הוא יודע שהוא צריך משהו והוא יכול לצעוק, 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 עד שהוא מפסיק לצעוק והוא לא מקבל אותו. אז לכן נורא כאילו חשוב מה ש... איך האימא מגיבה אליו. זה נעים לי, לא נעים לי ביד הזו. הציור מפתיע אותי. יש יותר עוצמה או פחות עוצמה ביד הזאת, את הציור, קווים יוצאים יותר חזק, חדש יותר, אותו דבר. אני מנסה לעשות סימטרי, אני עושה משהו בכל יד משהו אחר. זה עולה לכיוון יותר של הציור שהיה ביד ימין, יותר מזה של יד שמאל. אני חושבת שאני מתבטאת יותר בשתי ידיים, או שזה מגביל אותי יותר.
עכשיו אני אקח את מתחת לעין שמאל את הכדור אור השני ואני אגלגל אותו קודם כל בחצי השמאלי בפנימי של הגולגולת ונראה איך היא מוארת.